שלום לכם, אתם איתנו ערוץ 20, משאל עם בחמש וחצי כמו בכל יום, אנחנו עם העם. שומעים את כל העם האמיתי, לא את הסוקרים, לא את המתווכים ולא את הפרשנים, מה העם חושב. והפעם התחלואה עולה למרות הסגר. עדיין זה לא עוזר, התחלואה ממשיכה לעלות, ומי אשם? אנחנו שואלים את העם היום מי אשם. האם הממשלה אשמה? אולי לא מתפעלת טוב ונכון את העניין הזה. אולי האזרחים כבר שמים פס ולא עושים מה שאומרים להם, והם לא מקשיבים להוראות. אולי המשטרה שלא אוכפת את העניינים. מי אשם בכך שהתחלואה עולה? כאן במשאל עם, היום, עכשיו, מתחילים. ואנחנו כבר עם גלית כאן על השאלה הנצחית והגדולה הזאת. תשמעי, גלית, אני לא יודע מה קורה איתך, אבל התחלואה עולה. אני לא יודע אם שמעת, זה רק הולך ועולה ועולה. יש סגר ומשהו פה לא עובד. מי אשם? הממשלה, האזרחים, המשטרה? דברי אליי. כך, אני חושבת שסביר מאוד להניח שזה בעיקר האזרחים, חוסר תשומת הלב שלהם, חוסר האכפתיות, המנטליות הידועה של סמוך, אני סומך ששום דבר לא יקרה, ששום דבר לא יגרום לכך שאנחנו, לי זה לא יקרה, בוא נאמר ככה. זאת הסיבה ככל הנראה שבגללה אנחנו הגענו למצב כזה. כאילו, אנשים כבר התייאשו, סגר ראשון, שני, שלישי, כבר אין להם כוח, הם עושים מה שבא להם, לא מעניין אותם כלום, חיים, מבלים, הולכים, מפגשים, סילבסטרים, העניין הזה כבר של הסגר כבר עבר להם מעל הראש. אני יכולה להבין, לפעמים אדם אומר לעצמו שאם הוא הולך לפתח איזושהי מחלה פסיכולוגית או איזשהו דיכאון, עדיף לו כבר לחיות את החיים, ובסופו של דבר אם הוא ימצא את עצמו מת, אולי זה עדיף על כך שהוא סובל, יסבול, אולי הוא יחלה ויבריא וזה יעבור לו בקלות. גם על זה ככל הנראה, הוא סומך על העובדה שאולי הוא באמת יחלה ויבריא ובסופו של דבר יתחסן וימשיך בחיים. מה גם שעושה רושם שלא ממש יודעים איפה הסוף. יש איזה מין תחושה שאנחנו הולכים באיזה, שהכל לוטה בערפל ושאנחנו במצב של חוסר ודאות, ותחושה כזו היא תחושה לא פשוטה, ואנשים במצב של חוסר ודאות הרבה פעמים מאבדים את הסבלנות, נכנסים למצב של לחץ, ובסופו של דבר עושים שטויות. אז העם השם, לא העם, האזרחים פשוט לא מקפידים על ההוראות. זה הסיפור, בגלל זה התחלואה עולה. אתה יודע, יושב מולנו מישהו שהיה בקורס שלי, הוא יודע כמה שוטרים היו שם. אתה לא מצפה שאני אגיד משהו רע על משטרת ישראל. או על הממשלה אולי, שלא מתפקדת את זה טוב. בוא נאמר, הממשלה, ביבי נתניהו לדעתי פועל כשורה. הוא עושה את כל המאמצים שבסופו של דבר, דברים יפעלו כמו שצריך. הוא דואג כמו אבא גדול, הוא הראשון שהביא את החיסונים למדינת ישראל. מדינת ישראל היא הראשונה שמתחסנת במהירות אין כמוה בעולם. שאין כמוה בעולם, אפילו לא באירופה, ולא באף ארץ מתקדמת אחרת. אז הממשלה כרגע לא אשמה, את טוענת שהאזרחים פשוט קצת לא בדיוק ממלאים את ההוראות שהם צריכים למלא. כן, לדעתי האזרחים פשוט לא ממש מקפידים. טוב, אמרת את זה יפה, מה את עושה בחיים? אני מרצה, כרגע בחל"ת. מרצה למה? מרצה לתקשורת, למדעי התנהגות, קרימינולוגיה. אחד המשתלמים שאני גאה בהם נמצא פה. כל הכבוד, אחרי תכף לדבר איתו. אז אנחנו מודים לך מעומק הלב שהיית איתנו, ואל תתחיל לשום מקום, תמשיכי לבלות בירושלים, אולי אותי תפגיש את המשטרה. גם אם כן, הם לא יעשו כלום. אוקיי, תודה רבה גלית. תודה לך, ביי. ואנחנו עכשיו עם איתי הצדיק, מה שלומך? אהלן, מה נשמע? אני מתלהב, כי אתה לא תמיד במתראיין, וסוף סוף הסכמת להתראיין אצלי, זה יפה לי. כן, כן. הרבה שכנועים. תגיד לי, איתי, התחלואה עולה, אתה שמת לב. זה לא עוזר, סגר שמגר, אנחנו פה כל יום עוד 1,000 חולים, וזה לא עובד. מי אשם? הממשלה, האזרחים, המשטרה, האכיפה, מה אתה אומר? תשמע, זו שאלה מורכבת, אני חושב שזה לא... אנחנו פה שואלים, זה ערוץ 20, זה לא שואלים פה שאלות, שאלות מורכבות, אנחנו עובדים על השאלות האלה כל היום. אני חושב שאין השם אחד שאפשר לשים עליו את האצבע ולהגיד, הממשלה, האזרחים, זה מין שילוב של הכל. אבל מי יותר? נוצר פה איזשהו מצב שהאזרחים לא נותנים אמון בממשלה, ובעצם זה יוצר מין כדור שלג כזה, מצב נגרר. אבל אם נשים אצבע על העסק האמיתי, מה הקודקוד, מה השורש, איפה השורש? שורש הבעיה.
שורש הבעיה... שורש הבעיה היא בממשלה, לדעתי. הם לא עובדים נכון, אין אימון, לא עובדו נכון, לא התחילו נכון, והם לא מתפקדים את זה נכון, לא מנהלים את זה נכון, ולכן התחלואה עולה. תשמע, אם אתה מדבר ספציפית על התחלואה, אז אני לא יודע אם אפשר להגיד שזה ספציפית הממשלה, כי שוב אנחנו... כאילו אי אפשר, שוב אני... התחלואה כבר איזה ענפים. אני אגיד שזאת הממשלה ואני אסתייג באותו זמן ואני אגיד שאי אפשר להגיד שזה רק הממשלה. כי כמובן הם לא היחידים שאחראים פה. אבל יש פה את העניין של איך זה מתחיל. התחלואה כבר זה התוצאות. השורש זה איך אנחנו מתחילים את העסק. הזרע של כל הדבר הזה. וזאת השאלה הנשאלת פה. אחר כך אנחנו רואים את זה בתוצאות שהתחלואה עולה, אבל זה כבר הסוף של התהליך. תחילת התהליך מתחיל שם למעלה. או דרך האזרחים, או דרך האכיפה, או דרך הממשלה. כן, תשמע. הממשלה. לדעתי הממשלה, כן. וכמה אתה צדיק? 24. מה אתה עושה בחיים? סטודנט. למה? כרגע באוניברסיטה הפתוחה לפסיכולוגיה ופילוסופיה. או? שנה הבאה אני מתחיל מדעי המחשב. יפה. כן. נשוי, ילדים, משפחה? אני לא, עם בת זוג פה. כל הכבוד. גר כאן למעלה. עכשיו למעלה? איפה היא? לא, היא עכשיו לומדת, לומדת עיצוב. טוב, תביא אותה, נקרא, דבר איתה, בוא נראה אם היא מתאימה לך בכלל. כן, צריך לשבת, פה יש לך פה עוד מיקרופון אבל. אני רוצה שתביא אותה לפה, אני רוצה לבדוק את זה. אבל בינתיים אתה אומר, נתחיל בממשלה. כן. זה חשוב איתה, תודה רבה לך, מעומק הלב. בשמחה, בשמחה. תודה רבה. ועכשיו אנחנו עם יוסף שם טוב, הלוך, כמו סבא. סבא יבוא. השם. סבא, סבא. שם הפל עודד. תוטפל, יוסף. יוסף. Voilà, on tient, on est, moi j'étudie à côté dans Mea Shearim. Ah, Mea Shearim. Mea Shearim. כן, ו... Comment ils font? לא ממש מרגישים את הסגר פה. לא מרגישים סדר, alors? לא, ברוך השם, לא מרגישים ממש את הסגר. C'est bon, non? C'est bon? C'est top. אפשר לחיות. אפשר לחיות, זה הצעירים, זה קשה. תשמע, אבל יש תחלואה עולה. התחלואה עולה ועולה ועולה. מי השם? לממשלה? ג'ם ל... לאנשים, לאזרחים. אולי למשטרה לא עושה עבודה שלה. אולי... מי השם? מי השם? מי השם יוסף? מי השם בתחלואה שעולה? יש... לא. משני הצדדים, כאילו, יש... לא, אבל מי השם בעיקר בנושא של התחלואה? מי השם? למה זה לא עובד? ממשלה? אני חושב שיש שתי דברים. יש גם אנשים שלא ממש... מבינים את ההוראות, הם לא מבינים את ההוראות. לא, כן. אז האזרחים משימים. גם, והממשלה מגזימה עם ההוראות שלה. מה? גם הממשלה מגזימה עם ההוראות. אבל מי יותר אשם? לא, מי? לאנשים? אפשר להבין את שניהם, כאילו זה... אפשר להבין זה, of course. זה בטוח שזה אנשים. אנשים פה לא עובדים על ההוראות. לא. עושים מה בא להם, לא? מתקהלים, בלגן, you know? מסיבות. כן. הלו, ז'ונטיל. מה לעשות? כמו מלפו? אתה שומר על ההוראות? אני כן. אתה הולך עם מסכה, אתה לא מתקהל? כן, שומר. שומר, מזהר? קפסולה, קפסולה, קפסולה? לא קפסולה, כי אני חייב לצאת, אני גר בדירה, אני לא גר בפנימיה. לבד? לא, אני עם חברים. חברים? לא עם חברים, אלא... גר עם חברים, אלא... חברים? כמה חברים? אנחנו בדירה, אנחנו תשע. נף? נף לזנפו? לא, אבל אנחנו... יש... תשעה חברים בדירה, אתה השתגעת? יש אישור ממסע. אישור ממי? ממסע. ממס הכנסה? ממסע. מה זה מסע? זה מי שמביא אותנו לפה, זה גם מי שנתן את הבורסה. איזה אישור? תשעה אנשים לתחלואה עולה בגללך, יוסף? לא נראה לי. אני גם, יש לי תעודת מחלים. איפה תודה שלך? תראה תודה. לא, אין לי עכשיו. אין לך עכשיו, יוסף. אתה אומר, אנשים אשמים, אנשים ממשלים, אנשים אשמים. אנשים כמוך שעושים תשעה אנשים מחדרה, עושים מסיבות, בגללך יש תחלואה. לא, יוסף, זה הרי אני שואל באמת. אני אדבר עם המנהל שלי, שכנראה שזה לא נכון, כן. לא, יוסף, אין בעיה, רק אני שאלתי מי יותר השם, אתה אומר, אנשים, אני מקבל את זה, אני מאחל לך הצלחה, אהבה, חתונה, ילדים, משפחה, שתהיה בריא, שתהיה עשיר, שתהיה קרוב לתורה, שלמד הרבה לבריאות. אתה איש יקר ואהוב, תודה רבה, יוסף. תודה רבה. מרסי בוקו. הלו, מה שלומך? טוב מאוד. אורטל? כן. ודוד? כן. מאיפה את בארץ? מפה, מירושלים. ועלית לארץ? לא, היא גרה פה? לא, אני גרה פה. את ישראלית צברית ממש... לגמרי. ותשמעי, נורא כיף לראות אותך. מה את עושה? מה, תהייתי ככה, סיבוב ככה באמצע היום? לא, באתי לבנק, אבל מסתבר שכל העובדים בבידוד. וואה, אז אין לך בנק. לא נורא, הם נתנו לי שירות בטלפון. כן, מה, להוציא למשוך כסף, לפתוח איזה חשבון?
בואו נפתח. אורטל, תקשיבי, סיפור אמיתי, התחלואה עולה ועולה ועולה ועולה. יש סגר, אבל שום דבר לא עוזר. מי השם? הממשלה, האנשים, או שמה המשטרה שלא אוכפת? המגפה, זו מגפה רעה. לא, אבל המגפה קיימת כל הזמן. לא, האנשים, אנחנו לא מספיק ממושמעים. לא, לא משתדלים מספיק, לא עושים. עושים מה בא לנו כל הזמן. כן, גם אנחנו חיים בחברה מורכבת מאוד, שחלק מהחברה יש לה את הכללים שלה. מה את אומרת? ואת רומזת כמה חברות מבגזרים של... לא באשמה, אני מבינה אותם. כאילו, באמת מבינה אותם, זה התרבות, זה החינוך שלהם, זה מה שהם רגילים, זה מה שהם גדלו אליו. מגפה אחת לא תשנה את כל השקפת עולמם. בגלל שאנשים לא ממושמעים, התחלואה מעולה, כי אין מסכות, אין מרחק, נפגשים, יש התקהלויות. ההתקהלויות זה גם כי יש הפגנות. מה, בסילבסטר? היו בסילבסטר התקהלויות? אני לא יודעת, אני לא. את לא היית, לא חגגת, נכון? בכל זאת יש ילדים קטנים. איך הוא עם המגפה, איך הוא עם הקורונה, דוד? הוא מכיר עולם עם מסכות. הוא נולד לתוך עולם של מסכה. איזה זוועת עולם, איך הוא? איזה זוועת עולם. זוועת עולם. לא, לא נורא, הוא יתגבר על זה וזה יעבור. מה אומר הבעלך היקר? מה הוא, איך הוא עם זה? הוא עובד, הוא עובד חיוני. במה הוא עובד חיוני? יש לו עסק, אז הוא מתעסק איתו עדיין. אסור להגיד את שם העסק? מה הוא עושה? זה... חברת אולפק. חברה של אריזות. אה, זה טוב, נושא לפרסמת. כן, כן, זה זמן טוב. אז הוא אורז ומרוויח, ואת עם... חברה מדהימה, כדאי לכם. ואת עם דוד כל היום מטפלת בו. דוד ועוד, כן. עוד הרבה. עוד שניים. יואו, את מולטימדיה, את מהרבה ילדים. תראו מי מדבר. נכון, אני גם כך, ברוך השם. אז זה עובד, ודוד מאושר, ויש מזה וזה. ברוך השם. ואת אומרת שהחברים והשכנים לא עושים את מה שמוטל עליהם לעשות. גם כל אחד מאיתנו צריך לפשפש במעשיו, לא רק... אורטל, מה אני אגיד לך? האור והשמחה שלך. בטוח יבריאו את כל התחלואה של כל העולם, לא רק של הארץ, ודוד יהיה לו חיים טובים, אמא נפלאה כמוך. אמן, אמן, אמן. ועם אבא מקסים, שבטח כמו שיש לו, ורק מאחל לכם טוב, והצלחה, ובריאות, ושפע. תודה רבה. ותודה רבה שדיבר איתנו. הצלחה. יש. תודה רבה. ועכשיו קצת פרסומות, קצת. ואחרי זה נחזור לך, נמשיך לשאול עוד שאלות את עוד אנשים, ונבדוק מי יותר אשם, הממשלה, המשטרה, האנשים, האזרחים. בואו נראה מה יצא בסוף, מה התוצאה הסופית המשוקלת. תדעו בסוף התוכנית, בינתיים פרסומות, וממשיכים במשאל עם, מיד אחרי זה, מיד חוזרים. אתם חזרתם אלינו ערוץ 20 משאל עם, אנחנו עם העם ולא עם הסוקרים, אנחנו רוצים לתת לכם את כל, את קולו של העם. אנחנו כאן בעניין הקורונה, התחלואה עולה, ואנחנו שאלנו מי השם, מי השם? המשטרה, האכיפה, הממשלה, האזרחים, שלא מבלים אחר ההוראות, שמזלזלים, מי השם? בואו נבדוק מה העם חושב. יקירי, מה שלומך? אני מצוין. איך קוראים לך? אני שאול. שאול, אתה מלך, שאול, אתה מלך. שאול היה מלך פעם. אתה מלך, מה זה אתה? אתה כבר מלך, תגיד לי, שמע, אתה מכיר את הסיפור של תחלואה עולה ועולה? סקר שמגר, יש תחלואה שרק עולה כל יום באלפים. ואני שואל אותך, שאול, מי השם? הממשלה, האזרחים, האכיפה? דבר אליי. קודם כל, יש פה וירוס שלא היה קיים לפני כן, שלא יודעים את טיבו. אז הווירוס השם? הווירוס השם? הווירוס הוא עובדה. מי השם? צריך אבל לפעול מולו. עכשיו תראה, אנחנו לא סינים. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? איך הממשלה שם מטפלת בדברים האלה? שלא יוצא מהבית, רוצחים אותו. שם יש משטר אחר, פה משטר אחר לגמרי. זאת אומרת, כל הסיפור כאן הוא אחר. המשמעת לא קיימת, יש פה המון זרמים, חרדים. יש להם את הרבנים שלהם, הם שומעים להם, לא מספרים אותך. מגזרים אחרים, ערבים, הם שומעים את עצמם. אז האזרחים אשמים? אם האזרחים אשמים... זה מנטליות ישראלית, אי אפשר לבוא ולשונות אותה, היא כזאת, אבל צריך יותר, אם רוצים באמת לעשות אכיפה, אבל אני אגיד לך משהו, יותר מחרדים וערבים, יש פוליטיקה מסריחה במדינה הזאת. הממשלה אשמה! בוודאי, הפוליטיקה... תגיד ממשלה, למה אתה הולך איתי סחור סחור? שאול! לא, כשאני אומר ממשלה, זה לא רק ממשלה, זה הפוליטיקאים, שמסביב כל ה... זה 120 חברי כנסת. בוודאי, אני חושב, תראה, לא עושים הכללה את כולם, אבל... אבל יש כאן פוליטיקה שהיא מאוד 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 מפריעה לכל החלטה מקצועית. אתה יכול להיות הכי מקצוען, לשים פרופסור פרויקטור, כן? ולשים עוד פרופסור כאן, ולקבל החלטות. אנשי מקצוע מקבלים החלטה. מורידים את זה לשטח. רגע, יש ועדה פוליטית שמתחילה... זו ממשלה שמה בעליית התחלואה. תגיד את זה, שאול, תוציא את זה, אל תתפייש. תשמע,
אל תנסה להכניס לי מילים, אבל הממשלה היא צריכה לשלוט. עכשיו, אם היא לא שולטת על, על הנבחרים שלה, שהם מאכלסים את הממשלה ואת השרים ואת כל החברים. יש בעיה. אנחנו בבעיה, כן. דואג? דואג? לא דואג. אז מה, יהיה בסדר? מה? יהיה טוב? אם לא יהיה טוב, בטח שיהיה טוב. ירד, ננצח את זה, יש חסונים, חסונים ינצחו. כן, אני התחסנתי כבר. אתה נראה מחוסן. בוודאי. איך שאמרת שאתה מחוסן, ידע שהתחסנת, אתה יודע? כן, אני מחוסן, לא, אבל אני גם שומר על עצמי, תראה, דאבל אני שם. דאבל? הרגשת אחרי החסון הזה משהו שעבר עליך? כן, הייתה סחרחורת קלה. כן? רבע שעה אחרי, חמש דקות כזה, והיא חלפה לאט לאט בערב, למחרת, שום דבר. אתה נשוי? כן. אז אחרי החסונים היחסים אשתך השתפרו? תמיד הם אותו דבר, הם בסדר גם. גם אחרי החיסון היה? הכל בסדר. הרגשת יותר תשוקה? לא. זה משפיע, יש לזה עוד תופעות לוואי טובות. אני לא יודע, אתה... אמרו לי. בניסיון? לא לקחתי את זה, אבל אמרו לי, אמרו לי שזה עושה טוב לזוגיות. בשמועות של אחרים אתה שואל? אני שומע, כן. עושה טוב לזוגיות, אפשר. לא, בוא נגיד, שמע, אלה דברים... זה יפה שקצת מתבטחים ברעיון, אבל יש דברים יותר רציניים. אנחנו... בצרה. אנחנו בבעיה כלכלית. הווירוס הזה הוא יותר כלכלי מאשר רפואי. אני אומר לך, זה חברים שלי, בעיה שהשוטרים, אתה יודע, הם בחזית. ליבי עליהם, חברים שלי, המון המון שוטרים, הם לא אשמים. חבר'ה, אתה יודע באיזה לחץ הם קיימים? הפגנה אחר הפגנה, ולחץ, והפגנות, והפגנות. אתה שוטר? לא, אני לא שוטר. אני עובד בעיריית ירושלים. עשיתי לי הפסקת צהריים קטנה, לא מצאתי איפה לאכול, אז אני בסדר, מנשנש איכשהו. נעביר את היום הזה בצום כזה. שאול, אמרת דברים יפים מתוך הלב, הרגשת אותנו, אז אתה אומר שהממשלה קצת בכל זאת לא עשה את העבודה המלאה שלה וצריך להשתפר. הם עושים דברים טובים, עובדה שאנחנו מקום ראשון בחיסונים, תשמע, יש גם דברים טובים שלה, אבל יש דברים שהם מקולקלים, שיש החלטות, אומרים ביבי, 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 הבעיה היא לא ביבי. אז מה הבעיה? הבעיה של ביבי, שמה שאני אומר ומה שאני חושב, שהוא העדיף מגזר שלם, כי הוא מיוחד. הוא פשוט, איך אומרים, הוא סגר דיל עם רב, יש לו 15 חברי כנסת בכיס. תבין, עכשיו, מה עם השאר העם? הם לא בשלטון, הם לא מרגישים שותפים. עכשיו, תראה, בוא תראה, ההתפשטות החרדית, אני לא גזען, אני אדם מאמין, דתי, שמתפלל גם, ולא חייב להיות עם כיפה, אבל אני בן אדם שהמסורת אצלו היא במקום הראשון, באמת, אבל אתה רואה את כל ירושלים והערי הלוויין שסביב לה נהפכים מרגע לרגע להיות יותר כולל. בוא לגבעת זאב, תראה, כולל. 20 שנה, שום מבנה ציבור לא נבנה שם, רק בתי כנסת. אז דרעי אומר, ליצמן או גפני אמר שאנחנו רוצים לעשות ערים לחרדים בלבד. הוא אומר לו, לא, דרעי. והוא יודע למה, יש לו אג'נדה. הוא אומר, לא. בערים חילוניות, שם אנחנו נעשה לנו שכונות משלנו. המגמה הרי ברורה. עכשיו זה גם מעלה את התחלואה. יד, אבל ביבי נותן לזה יד, ואתה יודע, השבר הגדול, שארץ ישראל כבר לא גרה כאן יותר, חבר'ה. אנחנו כבר לא גרים פה. איפה גרים? אנחנו גר? לא גרים כאן. מי גר כאן? קחו לנו את השטח. מי זה לקחו? קחו לנו את השטח. תשמע, החרדים משתלטים על כל דבר ועניין גופים אחרים, הערבים מתרבים, הבדואים בנגב. איפה החזון של בן גוריון בנגב? כנופיות בדואיות, איפה המשטרה? היא לא יכולה, אין לה את הכוחות האלה לטפל בדברים האלה, חבר'ה, אין להם את הכוח. בתור אחד לא רוצה להתראיין, אתה התראיין עכשיו כאילו, אתה הייתה פה נאום של בחירות. אני אומר לך שגם כמוזיקאי... אתה מוזיקאי? כן, שגדל על הנושא הארץ ישראלי, הרוק הישראלי ו... הפחד שלי, והוא כבר לא פחד, הוא כבר עובדה. אנחנו כבר לא גרים כאן. אריק איינשטיין והמורשת הזאת שמסביב, כבר לא גרה פה. היא נעת לאט נדחקת הצידה. הארץ ישראליות הזאת, השותפות הזאת, הקמנו פה מדינה ציונית, שלא עוזרים לך, ואתה מרגיש שאתה לבד בנטל. אתה נלחם, אני הייתי ביחידה קרבית, אני שירתי עם יוני נתניהו, מאיר דגן היה מפקד שלי. אנשים בעלי שם, הייתי ביחידה קרבית, ראיתי את המוות 7 פעמים. 7 פעמים ראיתי את המוות מול העיניים שלי. בהתקלויות, אם זה סיירת מטכ"ל סורית, במובלעת הסורית ביום כיפור. אחרי.
אם זה בסיני, ואם זה בקסבות של, כן. של עזה, ו? ובפילדלפי, מעצור שהיה למחבל, חצי מטר מהן יצרור, הוא לא הוציא עליי כי היה לו מעצור. אני רואה את כל הדברים האלה, ואני בא, אתה יודע, אתה חוזר לעבודה אחר כך, מה שנקרא, סיימת מילואים, סיימת שירות או משהו כזה. אתה רואה שהעם הזה שהוא לא איתך, הוא כבר לא קומץ, הוא כבר גדול. ההפגנה הזאת היא ששוברת לי את הלב ואוכלת לי את הלב בכביש גאה. לבוא לחסום, באים לך 1,000 פושרים נערים שאני לא יודע מאיפה הביאו אותם, פלג ירושלמי, מי זה מעניין? חוסמים כבישים, כל המדינה נעצרת. מה זה הדבר הזה? תגיד לי, מה זה הדבר הזה? איפה אנחנו חיים? הם לא איתי. הם לא איתי, הם כבר לקחו את המדינה, המדינה שלהם. אתה לא יכול לעשות כלום. אני אומר, אנחנו כבר לא פה. טוב, תשמע, אנחנו מגדלים ילדים שאוהבו את המדינה וישרתו ויעבדו בעיקר. אל תשרת, כבר לא רוצה את השירות שלו. אתה יודע מה? החרדים לא מתאימים לשירות. אני אגיד לך גם למה. הם לא למדו כלום בשביל לשרת. מה הם למדו? רק תלמוד ותורה. לא לימודי ליבה, לא כלום. הם לא מתאימים לשרת. אל תשרתו, אבל תעבדו. עכשיו, איפה הפוליטיקאים? תוציאו אותם לעבודה, תעשו משהו, אני לא יודע מה. אתה יודע, אי אפשר ככה כבר. חברים, היום אתה עוד חי, עוד 5 שנים, 10 שנים, לא יהיה לך את מי לראיין. עד כדי כך. אני אומר לך שלא יהיה לך את מי לראיין. זה מילים קשות, אתה אומר פה. בוודאי. טוב, בוא נקווה. אני אומר את זה מכאב. בוא נקווה שהדברים שלך לא יהיו כאלה כשחורים. אני לפני 40 שנה נלחמתי עם יוני נתניהו וראיתי אותו, ואת ביבי נתניהו בחיים לא פגשתי, גם לא מ-2,000 מטר, רק בטלוויזיה ראיתי אותו. אפילו מילה אחת לא... אם הייתי פוגש אותו, הייתי אומר לו מילה על אח שלו. בוא נסדר לך פגישה עם ביבי, בסדר? בהצלחה. שאול, יהיה בסדר, תתעודד. אני שמח ו... תעודד לך שדיברת איתנו. אני מדבר, אבל יש לי את האופטימיות הזאת שאני רוצה לראות את העם שלי מצליח. יקרה, קורה. הוא באחוות חיים, ואפשר לחבר. אמן. אומרים שאי אפשר לחבר בין הזרמים, כן אפשר לחבר. אתה יודע מה, תשמע, אני לא... בוא תראה את האומרים, ערבים, ערבים, מה ערבים? מי נמצא בבית חולים? מי הרופאים והאחיות שנמצאים? גם ערבים. הרבה ערבים, אני פוגש. עכשיו אני חייב להמשיך הלאה, אשתי קוראת לי, ואם יראה שאני אחר לה, היא תעזוב אותי, אז אנא, תאהב אותי. אני משחרר אותך. תודה רבה על הדברים היפים שאמרת. בכיף. לא יפים, אבל הם אולי לפחות יצאו מעומק הלב שלך. מעומק הלב, אני עומד אחרי כל מילה שאמרת. טוב, תודה רבה, שאול. תודה רבה. בכיף. תודה רבה, כל הכבוד. היי, דברקו, מה קורה, חברים? מה שלומך? להרים ידיים. איך קוראים לך? תקווה. תקווה, תקשיבי, תקווה. התחלואה עולה. וזה לא עובד, המספרים עולים, ויש סגר, והסגר לא כך עובד. מי השם? האזרחים, שלא מעלים את הממשלה. רק האזרחים, לא הממשלה, האזרחים. הם לא הולכים לשמור על הכללים שנתנו לנו לשמור. יש אזרחים שלא שומרים, כמו כל ההפגנות, כמו החנויות והקניונים שפתוחים, ואנשים נוהרים לשם. אז אנחנו אשמים קצת, האזרחים מזלזלים. אנחנו האזרחים אשמים, כן, רק האזרחים. וואי, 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 וואי. אתה יודע למה אני פה עכשיו? למה את פה? הייתי פה בבדיקה, במכון מר. מה, בבדיקה של מה? בדיקה רפואית. בשביל זה אני פה. אתה טוב, את בסדר, את בריאה? ברוך השם. אז בוא נחגוג. בשביל זה אני פה, ועכשיו אנחנו הולכים בביתה. טוב. ואנחנו נשמרים, אנחנו... וזה בעלך פה, הצדיק פה לידך? חנן, נכון? יש לנו תחלואה שעולה. מי השם, הממשלה או האזרחים או המשטרה? רק האזרחים אשמים בכל מה שקורה. תסביר ותנמק ותפרט. זה מתחיל בהפגנות, באירועים, בחתונות, במסיבות. הם כולם חושבים לעבוד על כולם, וזה מה שקורה לצערנו, אי אפשר להשתלט על זה. וואי וואי. אתם בריאים, ארוך השם, הכל בסדר? עד כמה שאפשר. אתה עושה חצרות? לא, לא. 41 שנה, מה? כמה? שנה? בטח. לא נמאס לך עדיין? אנחנו... לא, לא. מה פתאום? הוא דווקא מאושר עכשיו, כי התגייסתי לגמלאות, אז אני איתו בבית, ומטפלת בו כמו שצריך. אנחנו גמלאים. נכדים, ילדים, מטפלים, הולכים, באים. הקורונה לא מקלקל לכם את החיים? בטח, בוודאי, מה זה? מה זאת אומרת? אני השבת הייתי בדיכאון בגלל זה. וואלה? בטח, שבת ראשונה של הסגר השלישי, בלי ילדים בבית. והנכדים, והנכדים לא באו גם, כי אנחנו שומרים על כל הכל. אתם אזרחים טובים, אבל לא כל האזרחים עושים כמוכם. לצערנו, אם כולם היו כמונו, אז התחלואה לא הייתה עולה. טוב, בסדר, תקווה, תודה רבה לכם. מה שמך? לא, מה שמך? לא שאלתי, מה שמך? יוסף יאיר. יוסף או יאיר? תחליט, או יוסף או יאיר. יוסף זה המשפחה, יאיר זה השם. יאיר, ובחול גם יוסף יאיר? בחול, קוראים לך גם בחול או יוסף?
בכל העולם, יוסף. כן. טוב, תגיד לי, יוסף, התחלואה העולם, מי השם, האזרחים או הממשלה? המשטרה השמה שהיא לא אוכפת את האזרחים ברחובות, והאזרחים עושים מה שהם רוצים, והכל בלגן אחד שלם בכל המדינה. אז המשטרה לא אוכפת? המשטרה לא אוכפת, והממשלה לא יודעת מה היא רוצה מעצמה. אתה רואה חלק פתוח, חלק סגור, חלק מוכרים, חלק לא מוכרים. האזרחים גם כן לא יודעים מה שהם רוצים מעצמם. אז מה יהיה? יהיה טוב, נראה, יהיה, אולי יהיה עוד סגר. הסגר הרביעי יהיה. זה כבר, כמו שנקרא, מכת מוות. מכת מוות, כמו המכה של בית ירושלים עם חוגג. מה היה? חגגו? רמסו? שהוא הביא את השיח הזה והוא אומר לאוהדים, תבנו קבוצה חדשה. אז יבוא בן אדם עם כסף ויגיד לו, כך יקנה אותו ואת השיח ביחד. אנחנו תרמנו את החיים שלנו 50 שנה מזמנים של עמנואל שפר באימקה. הוא לא יכול לבוא בן אדם היום עם כסף ולקבוע את המדיניות בן אדם אחד למיליון אוהדים בירושלים ובארץ ובעולם. אוקיי, גם זה עבר, המסר הזה עבר, יוסף יאיר. כן, יוסף יאיר. תודה רבה לך, יוסף יאיר. אתה רוצה להגיד מילה? טוב, אז בואו נעשה את השידור לשורה, אנחנו צריכים לעשות שקלול של כל התוצאות שהיו פה, אז אנחנו צריכים לזה כמה שניות. מעברון קצר, תחזרו עם תוצאות סופיות, מי השם ממש עכשיו. חזרתם אלינו עם התוצאות הסופיות והמשוקללות כאן בירושלים, משאל עם, שאלנו מי השם שהתחלואה עולה, למרות הסגר התחלואה עולה, מי השם? המשטרה, האזרחים, הממשלה. אמרו פה גם זה וגם זה וכולם דיברו, אבל יש בסוף את הרוב. מי תפס את המקום הראשון באשמה? לפי דעת הקהל, לפי דעת הציבור, לפי דעת העם, הם טוענים שהאשמים העיקריים בזה שהתחלואה עולה הם האזרחים. האזרחים הם אלה שאשמים בכך שהתחלואה עולה, הם לא שומעים על המרחק, הם לא הולכים מסכות, הם מתקהלים, מסיבות, הפגנות, ובסוף האזרחים לא שומרים על הכללים, ולדעת העם כאן בירושלים, האזרחים אשמים שלא ממלאים אחר הוראות ומעלים את התחלואה. זו התוצאה הסופית כאן בירושלים, מחר נהיה עם שאלות חדשות, משאל עם חדש, יהיו עמנו, להתראות, ביי ביי.